בוקר טוב. קריית יערים הוא מקום שמלמד אתכם להאמין בעצמכם. היום האתגר שלכם הוא לפנק את חברים שלכם בארוחת שף. המשימות שלכם כרגע הם להביא את המצרכים. קדימה. טוב, אנחנו נעשה שתי מנות. מנה אחת נקראת בריק, שזה דף סיגר ממולא בביצה ועלים, נטגן את זה בשמן עמוק. בואו אני אחלק לכם כובעים ונשטוף ידיים ונתחיל לעבוד. אני רוצה להיות רחבן סוסים בתחרויות, לטפל בהם, ושיהיה לי כאילו בית ביער, ועובד סוסים אחורה, וכאילו שתי ילדים כאילו יפים ואישה יפה, והחלום שלי, כאילו זה מה שאני רוצה להיות מכת שאני אגדל. הציונים שלי בבית ספר, כאילו הם נותנים לי דברים מה זה טובים, כאילו הם נותנים לי פרקטני שזה מה זה עוזר לי בעברית, כאילו באתי לפה לא, העברית שלי הייתה מה זה גרוע, כאילו בבית אני מדבר אנגלית, רק אנגלית. הדבר שאני חייב לעשות בכפר זה להיות במשק ולשחק כדורסל. במשק יש חיות, זה דבר ראשון, כולם יודעים שאני אוהב חיות. יש את האתון שאני ממש מתחבר אליה. יש קבוצה כזאת שקוראים לה נאמני נצ'ק חי, ואני סגן מנהל. עבדו ביחד, אנחנו צוות. לא לשכוח לטבל את הביצה עם פפריקה. כשאני הייתי קטן, ההורים לא היו מרשים לנו כל כך לרדת למטה, כי היו שם מלא בלגנים, משטרות. אני פשוט התגלגלתי ועשיתי דברים של ילד כיתה ו' ז', מה צריך לעשות? כמו למחור סמים, להרביץ, לקחת כסף. בגלל כל הבלגן שהייתי עושה, אז הביאו אותי לפה. דרך הרווחה והמשטרה. אני פה על צו בית משפט. הכפר לימד אותי לקחת את החיים בזווית שונה. אפשר לפתור את זה גם בלי אלימות. אפשר לפתור את זה במילים. ואם אני רוצה להצליח בחיים ולהתקדם, אז אני צריך לשלוט בעצמי. החלום שלי זה להמשיך את סבא. הוא היה בחווה הסינית, הוא הקים את הימ"מ. היה מפקד בצנחנים. אני רוצה להמשיך את המורשת שלו ולהיות משהו גדול בצבא. אני פה בנגרות. למשל, עכשיו אני בונה שולחן לסבתא. השולחן שלה שם כבר ישן, אז אני עושה לה הפתעה, מכין החדש. שווה להשיג משהו מהמשפחה, משהו שנותנים לך וזה מעשה ידיים, כמו שאומרים, ולא משהו שאתה יכול לקנות. אשר, תביא לי אחד. קדימה חברים, יש לנו רק עוד שעה. כל מקום שונה שאת מגיעה הוא משנה אותך. אז המקום הזה כן ביגר אותי, כשבאתי לפה אני הייתי ילדותי. אני לא אומר שעכשיו אני לא ילדותי כל כך, אבל כן מתבגרים. ופה אתה לומד גם לחיות, לנסות לבד. ביום הראשון באתי לפה, כבר סידרתי את הבגדים, ובאמצע לסדר את הבגדים, פתאום רצה לי המחשבה, מה אני עושה פה, איך הגעתי לפה בכלל, למה עזבתי את הבית, ובאמת נתנתי צ'אנס, וימים יגידו, עד עכשיו אני פה. ובעזרת השם גם נסיים עם בגרויות. המנה השנייה זה תרד, סלט תרד עם תמרים, שקדים ופיטה קראנץ'. באמצע, באמצע. היידי. שב ילדי שב, כי עכשיו נחמד, יש שקט ואני איתך לבד. רגע, אנחנו בחדר מוזיקה קוראים לזה, שפה נגיד יש ילדים בפנימיה שהם רוצים לפתח כישרון שיש להם בשירה או נגיד מוזיקה או משהו, אז הם באים לפה וכאילו אנחנו שרים והכל. ו...
ולמה לא רצית לשיר בעצם? כי אני מתביישת, אני לא אוהבת לשיר ליד אנשים. יש לי פחד במה וקהל. ולאט לאט עם החוג שיש לי, עם הפיתוח קול, אז אני ישיר מול אנשים. ומה החלום שלך? מה את רוצה להיות שתהיה גדולה? זמרת. כן? שאני אהיה גדולה, אני רוצה להיות זמרת. יש מקום שאת רוצה להופיע בו? קיסריה. שים שמלה שחורה, ואני אעשה איזה תיסורוקת בשיער או משהו, ועקבים, ואני פשוט אתחיל לשיר. שהכל יהיה מסודר ונקי. היה לי קשה בבקרים, אז לא הייתי קם, והם פשוט לא היו עוזבים אותי עד שהייתי קם. אז פה הם יושבים לי על הראש, כאילו הם נגיד עכשיו, אני לא קם, אז הם לא עוזבים אותי עד שאני מתעורר. הם תמיד מדברים איתי, יאללה, אתה יכול, ככה הם עושים לי. זה גרם לי להבין מה אני צריך לשנות, על מה אני צריך לעבוד. רציתי להגיע קודם כל לצנחנים בצבא, ואז כאילו אני אלך לאוניברסיטה, אלמד. לא יודע, כאילו, אתה יודע, יוצא תואר ראשון, אולי תואר שני גם. עכשיו מעל אני שם את זה? כן, מעל את זה. אני אוהבת, איך קוראים לזה, לרקוד, לעשות טיק טוק, להיות באינסטגרם. זה כיף, זה... אתה יודע, גרתי עם אמא, אבל אמא לא סיפרה לי מה שהיא עברה. למה התגרשה מאבא שלי, למה זה, היא לא סיפרה לי. כי היא לא רצתה להכאיב לי. הרגע הכי קשה שהיה לי בכפר, זה הפרידה שלי מחבר שלי. היה לי קשה. הייתי עם זה איזה חודש, חודשיים. רציתי לעזוב את הפנימיה. לא רציתי להישאר פה. ואז כולם תמכו בי ועזרו לי. מצאתי פה משפחה. אני מאושרת כל החיים, באמת. אני אומרת לך את האמת. מזל שלא עזבתי. נשאר לכם רק עוד 10 דקות. קדימה, להכין את המנות להגשה. זה קעקוע ממלך האריות של סימבה שהוא היה קטן וסימבה שהוא גדול. כאילו, הוא מביא לי השראה איך שהייתי פעם ואיך שאני מסתכל על עצמי בעתיד. זה כתוב פה לסמוך על אף אחד. לקחתי את המשפט הזה מטופק. שמחתי על בן אדם ובסוף הוא כאילו הראה לי את הסיבה למה לא לסמוך עליו. פעם הייתי יותר עצבני ופחות מכבד ומקשיב ועכשיו הכל השתנה. לא הייתי טוב, לא הייתי מגיע לבית ספר בכלל ופה זה אחרת, פה... א' כל, אתה חייב להגיע לבית ספר, כי יש לך מדריכים שמשקיעים אותך ולוקחים אותך עד לשם, לוודא שאתה באמת שם ולומד. בבית הייתי יוצא לבית ספר, ואחרי זה הייתי בורח חזרה לבית. פה ושם זה לא אותה משמעת, ופה יותר עוזרים ויותר מקשיבים ויותר אכפתים. היום אני תלמד ממש טוב. יש פה ילדים שאיתך ישנים איתך כל לילה, אנשים שמעירים אותך בבוקר, זה משפחה פה, זה לא כמו, זה משפחה. מה אני רוצה להיות שאני גדול? לא, אני רוצה להיות שחקן כדורסל, חד משמעית. ב-NBA. משפט אחד שתמיד אני הולך איתו, זה בחיים לא לוותר. ומה זה הקעקוע? זה תמיד תחייך. ואתה מחייך? בטח, תמיד. כל הכבוד לכולם. עבדתי עם החבורה המעולה הזאת, מה שקורה ואיך שזה נראה מבחוץ, אתם נורא מרשימים אותי ויש בכם משהו נורא מרגש. ובעבודה הקרובה שלי איתכם, אני אגיד עכשיו לדבר אליכם, אני חושב שהדבר הכי חזק שאני רואה פה זה בעצם חברות. אותו ומחזיקים בו מעמד ולא מוותרים, מגיעים לתוצאות טובות, זה נכון באוכל, זה נכון בלימודים וזה נכון בחיים. אז שוב תודה. לראות ילדים מאושרים וילדים שמחים, כשהלב מאושר והלב שמח באמת, אפשר לשיר שירים. זה לי כבר מזמן, אז למה קשה לי כל כך לשחרר? ושני זרים בין הקירות, עיניים שהפכו כולות. היי אמא, מה קורה?
התחלך היום בעבודה. תודה רבה, עשיתי מתכונת. היום עשינו צילומים ממאסטר שף. היה כיף. גם אני חושבת עלייך. ואני גם מתגעגעת. אני מרגישה שאני בפנים יערות. זה נגבר כבר מזמן, אז למה קשה לי כל כך לשחרר? ושני זרים בין הקירות, עיניים שהפכו קבועות. זה ששנינו נושמים לא אומר שאפשר בלחיות. ניסיתי הכל, זה לא מסתדר. Dear supporters of Kiryat Yearim, thank you so much for your continual support. It's a real privilege to be able to take a small part in this project this time. It's been incredible helping kids for over 70 years. I hope you enjoy the book. On behalf of Sami Tamimi and myself, I'd like to say thank you. Bete avon, enjoy the food and be well.